ברוכים הבאים וברוכות הבאות לכולם. אנחנו נפגשים שוב פה בתור מחליף של אורית, וניסיתי לחשוב לעצמי הבוקר מה עבר עליכם מאז הפעם הקודמת שנפגשנו. אני רק אסדר פרטים עם המחשב, מצוין. אז אנחנו נפגשנו שבוע שעבר עם שירת דבורה, ומאז אתם עברתם יחד עם אורית עוד מסע ארוך שעבר אצל גדעון ואצל יפתח ואצל יהושע. באמת היא שאנחנו ממש לקראת סוף הסדרה הקסומה הזאת, ואני יודע שמחר אורית תחתום עם סוף הספר. אני רוצה לנצל את המפגש השני שלי איתכם לחזור קצת אחורה בתוך הספר, אבל בעיקר לאפשר התבוננות אולי קצת שונה ממה שזכיתם לה, וממש זכיתם. אני עוקב אחרי השיעורים, גם אם לא בחי, אז אני שומע. אבל לנסות לפתוח אולי קריאה קצת אחרת, מהקריאה המאוד קרובה והצמודה והעמוקה של אורית אצל כל אחד מהשופטים. כותבים לי בבקשה בקול יותר גבוה, אני אשתדל. אז אני כבר אשתף, כי אני אקח אותנו ממש למפגש הראשון. רק יעלה כאן למעלה. סליחה. טוב, רואים את הדף כולם? כן? מצוין. אז אני את זה אעביר לכאן. ואני אומר שבשיעור הראשון של אורית, שהיא ניסתה לעשות מעין סיפור מסגרת או פריימינג גם לכל הספר וגם לכל האופן שבו תלמדו, אז ממש בשקופית הראשונה הופיע ציטוט מאלף בית יהושע, אני אחזור אליו למי שזוכר וזוכרת מהשיעור הראשון. היא ניסתה לתת הקדמה לאופן הקריאה שבו היא תקרא את הספר, וכך כותב אלף בית יהושע. כאן המקום להעיר הערה עקרונית ומקדימה לגבי כל דרך הפרשנות הטקסטואלית של הספר הזה, ובמיוחד בכל הקשור לטקסט התנכי ולמחזה היווני. והוא כותב שם, העבודה הפרשנית תשתדל לעשות מתוך עיון ישיר בטקסטים עצמם, מבלי להתחשב בכל השפע הפרשני, היסטורי, פילולוגי או תרבותי, אשר נלווה לטקסטים הללו. הוא ימשיך ויסביר, כמו שקראתם כבר בשבוע שעבר, שבאופן שבו הוא ניגש לטקסטים קלאסיים, הוא מדבר שם על התנ״ך ובאמת על המחזות היווניים, הוא רוצה לתת להם להמשיך לדבר כטקסט חי למרות עתיקותו, כטקסט קלאסי שכל הזמן, כל הזמן יש לו מה להגיד, ולמרות שלטקסטים האלה נכתבו תילי תילים של פרשנויות והתייחסויות, הוא מבקש לקרוא אותם קריאה שאנחנו לפעמים קוראים לה היום קריאה יחפה, או קריאה שלא מושפעת מכל הרעש שהתווסף אליה לאורך הדורות. ואני רוצה בשיעור אחד מתוך הסדרה הזאת של 10 מפגשים לנסות קריאה קצת אחרת. קריאה שלא שמה בצד את כל העושר הפרשני ולא מתעלמת ממנו כדי לאפשר קריאה בטקסט עצמו, אלא מאמצת או מחבקת בשתי ידיים את כל העושר הפרשני, ומנסה לראות איך אנחנו יכולים לקרוא משהו לאור כל ההתכתבות שיש איתו. אני אתן דוגמה תנכית, ואז אני אתן דוגמה ספרותית. אני רק אומר שבעולם שלי, שבאמת קורא ספרות עברית ושירה עברית, אני הרבה יותר נוטה לקריאה השנייה. פחות מצליח, או פחות נמצא, במקום של הקריאה הכל כך מקסימה וקרובה של אורית בתוך כל טקסט, אלא נוטה לקריאה הרחבה יותר. אני אתן דוגמה. אם התחלנו עם א' ב' יהושע, אז יש ספר של מלכה שקד, שכל עניינו, סוג הקריאה השנייה שאני מקדם עכשיו, מלכה שקד כותבת ספר שנקרא לנצח הנגנך, שני כרכים, שבה היא מראה את עומק ההתכתבות של השירה העברית, עם הטקסט התנכי, ובפתיח של הספר הזה היא מצטטת שיר של אלתרמן שכותב כך, כי פסוקי המקרא בתוכנו, אני במקום מספר 2 בדף, כי פסוקי המקרא בתוכנו כמו פרשים ההופכים סוסיהם אחור. ועתים על פי צו, איש נשקו עמו, אל תכלית חדשה יתופף וחזור. לאשר ישלכם המחבר בקומו, שם ילכו, כי חיצים הם ביד גיבור.
יפה, כי אלתרמן קצת נוקט פה בלשון תנכית, אבל המחשבה שכל פסוק, כמו פרה של סוס, יכול פתאום להסתובב ולרוץ אחורנית, ולקבל כוח מהפסוקים שקדמו לו, ולתת כוח לכל מה שיבוא אחריו. תן דוגמה פשוטה תנכית, ואז אולי ננסה לקחת גם דוגמה ספרותית. אורית, שבוע שעבר, שהיא לא הייתה כאן, אז היא אמרה לי שהיא מלמדת באמת במסגרת אחרת ספר איכה. אז אפשר להסתכל על הפסוק הראשון של ספר איכה. איכה ישבה בדד העיר רבת ים, הייתה כאלמנה. הקינה הזאת שחזל מייחסים אותה לירמיהו, יש לה המון המון כוח בפני עצמה. אבל אם למשל לוקחים אפילו את המילה הראשונה של המגילה, אדם יכול לצאת למסע עם המילה איכה, למסע תנכי, ולשאול מה קדם לאיכה ישבה בדד העיר רבת ים. אז המילה הזאת איכה, למשל, בכל מקום שהיא תופיע בתנך, אני לא יודע מה ישר עולה לכם בראש, מה איכה הראשון בתנך, יש הרבה מאוד איכה. אבל איכה יכול לקחת אותנו, הרי זאת מילה שכל מקום שהיא תופיע בתנך היא עצובה. לא רק במגילת איכה, היא תמיד במינור, היא אף פעם לא במז'ור. כשישעיהו כועס על עם ישראל, אז הוא יאמר להם, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה. ושמשה לא יצליח להסתדר עם עם ישראל, אז הוא יאמר, איכה אשא לבדי תורככם ומעשיכם וריבכם. כשהאהובה לא מוצאת את אהוב ליבה בשיר השירים, אז היא תאמר לו, איכה תראה, איכה תרביץ בצהריים. זו תמיד מילה עצובה, אבל אם הולכים אחורה אפילו לאיכה הראשון בתנך, שזה מעניין איזה איכה עולה פה לכל אחד מהשומעים והשומעות, אז בעצם זה ייקח אותנו אחורה עד לאייכה, עד לספר בראשית, בלי ניקוד, שהאלוהים פונה לאדם ואומר לו, אייכה, איפה אתה? או יותר נכון, איפה אתה? למה אתה אומר לי, אשתי, הנחש, איפה אתה? אז פתאום המילה איכה מקבלת איזשהו כובד של משקל. כלומר, אם אנחנו נקרא אותה, לא קריאה יחפה, לא רק איכה ישבה בדד העיר הבתים, אלא קריאה שמאמיסה, את מה שא' ב' יהושע קרא לו כל השפע הפרשני, וזה רק בללכת אחורה. אם אנחנו נלך קדימה, פעם לא מזמן כתבתי על השיר ירושלים של זהב, אז נעמי שמר, שהיא תאמר, איכה יבשו בורות המים, השוק והכיכר, היא תיקח את כל המטען שיושב על המילה איכה, ותביא את זה לשיר שלה, ירושלים של זהב. מספיק שהיא תגיד, איכה יבשו בורות המים, השוק והכיכר, אז את כל מה שיושב לנו בבטן על המילה איכה, היא תביא לנו אל תוך השיר. והאושר הגדול שיש לנו בספרות עברית ובשירה עברית, שמצליחה לדחוס במעט מילים את כל מה שיושב לנו בלב, תקחו אפילו את המחשבה לירושלים של זהב. הרי בשיר הזה היא תיקח את ירושלים של זהב, והיא תעמיס את הסיפורים על רבי עקיבא ועל התכשיט, והיא תיקח את הביטוי, הלא לכל שירייך אני כינור, ותביא את רבי יהודה הלוי, שבשיר שלו ציונה לא תשאלי לשלום אסירייך, ידבר על זה שאני כינור לשירייך. אז תראו איך משוררת שחיה במאה ה-20, יכולה להביא את מגילת איכה, ואת כל מה שיושב על המילה איכה, ויכולה להביא את ירושלים של זהב, ואת רבי עקיבא אל תוך השיר שלה, ואת רבי יהודה הלוי, ואת כל הערגה שלו, שליבי במזרח, ואנוכי בסוף מערב, את כל זה אפשר לומר במילה. אז כל מה שאני רוצה לומר זה שהשפע הפרשני הזה, לפעמים הוא לא נותן לראות את הדברים עצמם, אבל לפעמים הוא נותן לראות את הדברים עצמם בגודל אחר. אם אורית מלמדת על בת יפתח, ואי אפשר שלא לקרוא את בת יפתח בלי הסיפור של יצחק ושל העקדה, או אפשר לקרוא בלי יצחק והעקדה. אבל כל מה שאני רוצה לומר שזה באמת שתי קריאות שונות, והקריאה שאני רוצה לפתוח היום היא דווקא קריאה מהצד השני. זאת שמביאה את כל העומק והשפע הפרשני לתוך היצירה עצמה. אני אתן דוגמה אחרונה ונחזור לספר שופטים. אבל אם כבר אמרתי עקדה ובת יפתח, הרי הסיפור של אברהם אבינו ושל יצחק בעקדה, הוא סיפור שגם יכול להחזיק לגמרי בפני עצמו. הוא לא צריך שום טקסט אחר. אבל העקדה הרי משתלשלת בתוך התנך, והיא תגיע לבת יפתח, והיא תגיע אל דוד ואל אבשלום.
ולמון סיפורים של אבות שעומדים מול הבן או הבת שלהם. הרי בדוד ואבשלום, כבר כתב על זה זקוביץ' כל כך יפה, גם שם יש אב וגם שם יש בן שנעקד, אבל הסיפור הופך את הדברים באופן כל כך קשה וכואב ללב. הרי גם אבשלום הוא בן לאביו דוד, ויש כל כך הרבה דמיון בסיפור של העקדה, אבל הכל דומה וכל כך שונה, כי אבשלום במרד עם דוד, כשהוא בורח, וכשהצבא של דוד כבר מנצח, אז אבשלום בורח, ואז הוא נאחז, השיער שלו, נאחז בסבך של האלה, ואז חמור האתון ממשיכה לרוץ, החמור, ואבשלום נאחז, הוא נאחז שם בסבך, והוא לחוד, ואז יבוא יואב עם כל החיילים ויהרוג את אבשלום. אבל למי שקוראת את הסיפור הזה, כשהיא מחזיקה בראש את סיפור העקדה, אז זה פתאום נשמע מאוד דומה, וזקוביץ' בקריאה העדינה שלו מצליח לשמוע את זה. הוא אומר, גם בעקדה היה לנו אבא ובן, וגם שם מישהו נאחז בסבך בקרנב. שם העיל נאחז בסבך בקרנב. ופה זה אבשלום, ואין לו קרניים, אבל יש לו שיער ארוך, והשיער הארוך נלקט בסבך של עץ האלה. אבל אם בעקדה, זה שיש עיל שנאחז בסבך בקרנב, בסוף מציל את הבן, אז פה באופן כל כך טרגי, השיער שנאחז בסבך יביא למותו של הבן. עכשיו, הסיפור הזה אפשר לקרוא אותו גם בפני עצמו, אפשר היה לקרוא את דוד ואבשלום בלי לעשות שום רפרנס לעקדה. אבל להפסיד את הקריאה הזאת של העושר הפרשני, אני עוד מדבר על העושר הפרשני הפנים תנכי, זה להפסיד המון המון מהסיפור. ואם אני אצא מתוך הספרות העברית, ובזה אני אסיים את ההדגמות ונחזור לספר שופטים, אם אני אצא מתוך התנך אל מרחבי הספרות העברית, אז יש שיר קסום ועצוב של משוררת בשם ראיה הרניק. ראיה הרניק הייתה אימא של גוני הרניק, שהוא היה מפקד של סיירת גולני, והוא נהרג בקרב בבופור. והיא כותבת, הלוך אלך בגי צל מוות, והיא ראה, ואתה אינך עמדי, כתמיד במקום אחר, שבתך ומשנתך אינם לנחמני. סליחה שזה לא בדף מקורות, לא חשבתי להגיע לשם, אני אומר שוב את השיר שלה. כותבת ראיה הרניק, הלוך אלך בגי צל מוות, ואירה רע, ואתה אינך עמדי, כתמיד במקום אחר, שבתך ומשנתך אינם לנחמני. תחשבו על משוררת, ששוחלת את הבן שלה. היא כותבת דרך אגב גם המון על סיפור העקדה ועל עקדת יצחק, והיא כותבת שיר אחר שאומר לא את בני ולא לעולה. אבל תראו איך היא משחקת עם הפרק הכי פסטורלי אולי בתנך, פרק כ"ג בתהילים, גם כי אלך בגי צל מוות לא יירא רע כי אתה עמדי, שבתך ומשנתך המה ינחמוני. ובאה משוררת ואומרת, אני רוצה להשתמש בתנך להביע את גודל הכאב שלי. אז היא תשתמש בו, והיא תאמר, הלוך אלך בגי צל מוות, ואירה רע, ואתה אינך עמדי. ופתאום כל כך כואב לנו בלב, וכואב לנו בלב, כי ככה היצירה, הספרייה העברית שלנו מדברת. וכל פסוק מקבל עומק של משמעות מכל הפסוקים שקדמו לו, וכל שיר וכל אמירה מקבלים לתוכם המון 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 עושר פרשני לאורך הדורות. עם כל זה אני רוצה לגשת לשופטים, ולפחות בשיעור אחד לנסות לקרוא קריאה לא יחפה, ולא שמתמקדת בסיפור עצמו ישימה המיסה. לצורך זה אני ארצה לחזור לגדעון. אם אתם זוכרים וזוכרות, אז בשיעור הראשון, אז אורית תיארה את גדעון כמין פיבוט של הספר. שהכל נבנה עד גדעון, והכל ממשיך מגדעון. הוא גם השופט שהקדיש לו את מספר הפרקים הכי גדול, ותיאור מאוד מאוד רחב, וגם יש בנייה אליו וירידה ממנו. ואני יודע שתיארתם את גדעון ואת האופי שלו ואת ההמשך באבימלך. אני לא אקרא שוב את סיפור גדעון. אני לא רוצה לקרוא את גדעון, אני רוצה לקרוא איך חז"ל קראו את גדעון. כלומר, מה קרה עם גדעון עם העושר הפרשני שלו? ואיך לאורך הדורות
לדמות הזאת יש משהו לומר לנו על מנהיגות. אני רוצה להתמקד במנהיגות, כי לי זה הקריאה האחרונה איתכם בספר, וזה ספר שבעיניי בוחן באופן מאוד משמעותי את סוגיית המנהיגות ואת היכולת שלנו להנהיג. אז אני רוצה לתת דוגמה דרך גדעון לקריאה התנכית או החזלית, יותר נכון, וגם לקריאה המודרנית, את גדעון על מנהיגות. אז אנחנו נקרא מעט מאוד פסוקים מתוך גדעון, אני בונה על זה שכל הסיפור שלו כבר יושב לכם בראש, לבול הזה, על שופטי ישראל אנחנו נגיע עוד רגע, ואולי אני אקרא ממה שלא נתמקד בו. אני אגיד שתי דוגמאות למשל, של קריאה מודרנית ושל קריאה חזלית שלא יהיו במוקד שלנו. אז הפסוק המפורסם מגדעון מופיע ברחבת המסדרים של בד אחד, בית הספר לקצינים של צבא הגנה לישראל. כשהציונות המודרנית, הצהלית, הגאה, חיפשה פסוק שרצו שכל קצין בצבא הגנה לישראל יראו, אז לקחו את הסיפור מהקרב של גדעון, שגדעון כבר אחרי כל השכנועים יוצא לקרב, אז הוא אומר לכל הלוחמים שאיתו, ממני תראו וכן תעשו. את זה רצו לחקוק על ליבו של כל קצין, שכל אם עברייה שלחה לצבא הגנה לישראל, שכל קצין ידע שהוא צריך להיות דוגמה אישית. שני מילים שחרוטים על ליבו של כל קצין, דוגמה אישית, והמילים מגדעון הם ממני תראו וכן תעשו, תראו מה שאני עושה ותעשו כך. אז זה למשל דוגמה אחת של מנהיגות, שצהל אימץ מגדעון. סיפור אחר מגדעון, שחזל אימצו בצורה מאוד יפה, חזל לקחו את כל הסיפור של גדעון והצמידו אותו לאברהם. הרי כל הסיפור של שבירת הפסלים, לכל ילד או ילדה שקוראים את הסיפור של גדעון, אז מתי שהוא מישהו ירים יד בכיתה, כשגדעון ישבור את הפסלים, יגיד, אני מכיר את הסיפור הזה, זה בכלל לא גדעון, זה אברהם אבינו. הוא לקח את המקל של הפסל הכי גדול ושבר את כל יתר הפסלים, ואמר לאבא שלו שזה הפסל. אז מה חז"ל רצו לומר כשהם ישבו את גדעון לאברהם? זה מעניין, אני לא יודע, לא בזה נתעסק היום. אבל כשהם לוקחים את הדמות של אברהם המחדשת ומנטץ את הפסלים, הם רוצים איכשהו להגיד, הנה, זה גדעון. אז אנחנו לא נלך לא בכיוון של בד אחד היום, ולא בכיוון של חז"ל שעושים הרבה השוואות לאברהם. אני אלך עם השוואה אחרת שעושה הרבה מאוד השוואות למשה, ופה אולי להשוואות למשה, אז אני אלך רגע אחד לשיתוף אחר, נקרא כמה פסוקים על הגדעון מתוך... אז תוך תחילת הסיפור על גדעון, אז אני בשופטים פרק ו', ועשו בני ישראל הרע בעיני אדוני, ויתנם אדוני ביד מדיין 7 שנים, ותעוז יד מדיין על ישראל. ואני כבר קופץ לפסוק י' א', פסוקים שנקרא עוד רגע גם בדף מקורות, ויבוא מלאך אדוני וישב תחת האלה אשר באופרה, אשר לא יש אבי העזרי, וגדעון בנו חובט חיטים בגת להניס מפני מדיין. ויאמר אליו מלאך אדוני, ויאמר אליו אדוני, עמך גיבור החי. ואז כתוב, ויאמר אליו גדעון, בי אדוני, שזה דרך אגב ממש ציטוט משה, יהיו המון המון הקבלות למשה, חלקם התעמקתם אצל אורית, בסירוב שלו לצאת אל השליחות, ובאיסוס הגדול של משה וגם של גדעון, אם זה משהו שרק מתאים לו. ואחר כך שהם מבקשים עוד אות, ועוד אות, ועוד אות. וכל היציאת מצרים שנמצאת פה כבר ברקע בפסוק ת', ואציל אתכם מיד מצרים, מיד כל לוחציכם. השוואות למשה וליציאת מצרים יהיו מאוד מאוד חזקות בטקסט. אני רוצה עכשיו לראות מה עשו עם ההשוואה הזאת עם בעלי המדרש, וגם רשי, שהאוזן שלהם הייתה מאוד רגישה, והעין שלהם קלטה בקריאה את ההשוואה הזאת. ומה יש לנו עם השוואה הזאת של גדעון ויציאת מצרים, או גדעון ומשה? אני אחזור רגע אחד אולי לדף מקורות שלנו, וננסה לראות. אז קודם כל בפשט של הפסוקים, לפני שנגיע לדרש, אז רש"י ישים פה רגע לב למשהו שכבר בולט
לקורא או לקוראת רגישה בפסוקים עצמם. אז גדעון חובט חיטים בגת, אני בפסוק י' א', הוא חובט חיטים בגת בגלל שהמדיינים, כמו שקראנו בפסוקים הקודמים, כל פעם שיש יבול הם באים ולוקחים הכל. הם גם הסוג הכי נורא, הם כה שבטים שפושטים עלינו. אין להם אפילו אינטרס שנגדל דברים, הם באים ולוקחים הכל. אז גדעון חובט חיטים בגת להניס מפני מדיין. ואז בי"ב מתגלה אל גדעון מלאך אדוני, וירא אליו מלאך אדוני, ויאמר אליו, אדוני עמך גיבור החיל. ואז גדעון עונה לו תשובה קצת מוזרה, הייתי אומר אפילו קצת חוצפנית, ויאמר אליו גדעון, בי אדוני, ויש אדוני עמנו? במילים שלנו, גדעון אומר למלאך השם, איזה השם ואיזה נעליים. מה אתה אומר לי השם עמך גיבור החיל? אתה לא רואה שאני פה חובט חיטים בגת? שאת מעט התבואה שלי אני צריך להחביא, כי הפלישתים כל פעם באים ולוקחים הכל? אם השם היה איתנו, אז לא היית מדבר איתי פה בגת. ויש השם עמנו, ולמה מצאתנו כל זאת? והיה כל נפלאותיו אשר סיפרו לנו אבותינו לאמור, הלא ממצרים העלנו אדוני, ואתה נטשנו אדוני, והתננו בכף מדיין. אומר גדעון למלאך השם, עם כל הכבוד, אני לא רואה פה שום השם. במציאות שאני חי, אני לא מבין איפה כל הסיפורים על השם שלקח אותנו ממצרים וגואל אותנו ושומר עלינו. כל מה שאני יודע זה שכבר 7 שנים אנחנו בעבדות נוראית, ואני פה חובט חיטים בגת. בפסוק י' כתוב, ויפן אליו אדוני, ולזה ישר רש"י ישים לב, וכל קורא רגיש אחר ישים לב, שפתאום השיחה התחלפה. מלאך השם דיבר אל גדעון, גדעון מתחצף אל מלאך השם, ובעקבות החוצפה הזאת, אלוהים בכבודו ובעצמו פונה לגדעון, אבל הוא לא כועס על גדעון על החוצפה שלו, ויפן אליו אדוני, ויאמר, לך בכוחך זה והושעת את ישראל מכף מדיין, הלא שלחתיך. נראה שנייה מה אומר רש"י. אז רש"י אומר ככה. ויש את אדוני עמנו, אומר רש"י, ואם יש אדוני עמנו, למה מצאתנו וכו'. ואז אומר רש"י, אשר סיפרו לנו אבותינו פסח היה. פתאום בשתי מילים, רש"י מאשיר את התמונה שיושבת לנו בראש. למה גדעון עכשיו חובט חיטים בגת? פסח היה. אני אקרא לכם את זה מתוך המדרש, כי רש"י לא המציא את זה לבד. אז פה זה מובא מילקוט שמעוני, מקור מספר 5. אמר רבי יהודה בר שלום, ליל פסח היה אותו הלילה, שאמר לו, והיה כל נפלאותיו. היכן כל הפלאים שעשה אלוהים לאבותינו בלילה הזה, והיכה בחוריהם של מצרים, והוציא משם ישראל שמחים. תנסו עכשיו לתאר את הסיטואציה, אני אחזור רגע עוד שנייה גם לשתף, וגם להמשיך במקורות, אבל תנסו לרגע אחד לחשוב על גדעון, שזה ערב פסח. הרי לפי התיאור של רש"י ולפי התיאור של מדרש, הוא חובט חיטים להכין מצות. ואני מדמיין את גדעון, שאומר לעצמו, למה אני חובט חיטים? להכין מצות. מצות זה לחם חירות. איך יכול להיות שאני עכשיו חובט חיטים להכין מצות, בגת, מתחבא, איזה חירות, ובאמת איזה חירות ואיזה נעליים. איזה מין חירות זאת, אם אני צריך להתחבא עכשיו, כדי להכין מצות. עכשיו, זה פשוט קריאה, אם כבר דיברנו על עושר פרשני שמואמס לתוך סיפור. אני אמשיך ברש"י, פסח היה, אמר לו, אמש יקרני אבא את ההלל, ושמעתי שהיה אומר בצאת ישראל ממצרים. אז אני מדמיין אותם יושבים בליל הסדר, גם מתחבאים, כי בחוץ יש את האינקוויזיציה של אותו דור, ואסור לנו לחגוג ליל הסדר. והוא אומר, ואתה נטשנו. הקריאה הכל כך יפה הזאת, בעצם ליוותה את עם ישראל לאורך כל הדורות. ויש פיוט, אני כבר רואה שלא נספיק חצי ממה שתכננתי, אבל אני אשלים עם זה בכבוד. יש פיוט שאומרים בסוף ליל הסדר, חלקנו כבר לא ערים,
וחלקנו אומרים אותו כבר אחרי 4 כוסות של יין, וחלקנו מסיימים את ההגדה עם האוכל. אבל מי שהספיק להגיע לפיוט הקסום הזה, של, אני חושב זה של ינאי או של הקליר, תחשבו על משורר שיושב במאה השישית בארץ ישראל, ואמרתם זבח פסח, אז הוא עובר על כל הדברים שקרו בפסח. אומץ גבורותיך יפלטה בפסח, ואיזה דברים קרו בפסח. אז למשל, בדלתיו דפקת כחומר בפסח, הוא יגיד שההתגלות לאברהם הייתה בפסח. וזוהמו סדומים ולועטו באש הפסח, אז הוא יאמר שכל הסיפור של סדום היה בפסח. דרך אגב, בסדום, שאלות מזמין אותם הביתה וכתוב, ומצות עפיו היוכלו, אומר רש"י שערב פסח היה. עכשיו, זה ממש חמוד, כי זה מאות שנים לפני שבכלל יצאנו ממצרים, אבל לא תמכין לאורחים שלו מצות, כי זה ערב פסח. אבל למי שקורא את כל התנ"ך ככה, אז יש בזה עושר גדול. וגם הבית האחרון, הבית במם, זה הסיפור שלנו, מסוגרת סוגרה בתלותי פסח זה יריחו. נשמדה מדיין בצליל שעורי עומר בפסח, זה הסיפור שלנו, זה מדיין. ערב פסח היה. ופתאום גדעון כמנהיג מקבל העמידה של גדעון, הרי תחשבו, זה מגיע עד אלינו, מרד גטו ורשה, הרבה לא יודעים את זה, אבל מרד גטו ורשה היה בערב ליל הסדר. כי כמו שגדעון לא יכול לשבת ולחוות חיטים בגת, ולהגיד, זה לא חירות, אני לא מוכן להכין מצות כשאני מתחבא, ואלוהים יגיד לו, לך בכוחך זה והושעת את ישראל, אז ישבו אנשים בבונקר, בערב ליל הסדר, ואומרים, לא יכול להיות. זה חג החירות שלנו, ואנחנו רוצים להילחם על החירות שלנו. הקריאה הזאת בעצם לא רק מאמיסה על טקסט ספרותי, את כל הטקסטים הספרותיים הקודמים, היא מאמיסה על הלב של אדם יהודי שחי את ההיסטוריה, והופכת את גדעון למנהיג לא רק מקומי, הוא מכיר את הסיפור של משה, יושב לו כובד הכתפיים של עם שלם ו2000 שנות היסטוריה. ובכוח הזה, אלוהים אומר לו, לך בכוחך הזה והושעת את ישראל. והמנהיגות הזאת, הוא אומר, עם זה אני רוצה שאתה תצא ותעשה את השליחות שלך. אני כבר יומה, אני רואה ששום להרבה מקורות פה לא נגיע. אבל הסוג קריאה שאני רוצה לפתוח כאופציה נוספת לכל הקריאה העשירה, שהיה לכם לאורך השבועיים האחרונים, היא להצליח לדחוס לתוך כל סיפור, גם את כל ההתכתבויות של הסיפור הזה, גם אחורה וגם קדימה. זה הופך את הסיפור להרבה יותר עשיר, אני חושב, וזה גם הופך את הדמויות בו לדמויות הרבה הרבה יותר עשירות. גדעון הוא מנהיג, לא רק בגלל ממני תראו וכן תעשו. או יותר נכון אני אגיד ככה, כשדוד בן גוריון, אני חושב שהוא המאמץ הראשון של המשפט הזה, שמישהו רצה שכל קצין בצהל יראה את הפסוק הזה, ממני תראו וכן תעשו, הוא רצה שקצין בצהל יצא למשימה שלו, לא רק עם הידיעה שהוא צריך להיות דוגמה אישית, זה מה שכתוב בממני תראו וכן תעשו. הוא רצה שקצין בצהל ידע שהוא מייצג גם את הלוחמים שלו, גם כל אם עברייה ששלחה את הילדים שלה, גם את גדעון, גם את משה, וגם 2000 שנה. כמו שבמקום אחר חיים חפר אומר שצנחנים בני יוטט שנה נוסעים על גבם 2000 שנה, בשיר הכותל הזה, חלק מהאושר הגדול שאנחנו נוסעים איתו, ומה שאמור לתת לנו כוח, זה מה שהיה במשך כל 2000 שנה שקדמו. אני אומר מילה אחת מתוך הדבר הזה על מנהיגות, כי אני תכננתי גם לעשות איזה מהלך עם כל הדילול של גדעון את הדבר שלו, ומה חז"ל עשו עם הדילול הזה. אבל מכיוון שנגמר לנו הזמן, אני רק אומר שיש משהו מאוד יפה בלהבין את גדעון, ולהבין שמנהיג הוא אדם שבאישיות שלו אומר שהוא לא מוכן לקבל חוסר צדק. ושלא יכול להיות המצב הזה, ושני, שלוש מילים שמנהיג אומר זה אי אפשר ככה, ושלוש מילים אחרות זה שיכול להיות אחרת. ועם הכוח הזה הקדוש ברוך הוא שולח את גדעון להציל את ישראל.
אני אומר בסיכום קטן שלי, לפני הסיכום הגדול של אורית מחר, שבחרתי לדבר על המנהיגות של גדעון, ועל האופן שבו חז"ל וההיסטוריה קראו את המנהיגות הזאת, כי בסוף זה אדם עם מנהיגות אישית מאוד מאוד גבוהה. בספר שופטים לא יהיו דברים יותר מדי טובים להגיד על מנהיגות. השופטים שקמו ונפלו, בסוף נפלו הרבה יותר מאשר הם קמו. האופציה הזאת של להקים שופטים מקומיים תתנפץ אל מול הפסוק שישוב שוב ושוב, ואורית תתמקד בו מחר, של בימים ההם אין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה. ואנחנו נחכה לשמואל ולמלוכה שתושיע אותנו. הדבר העצוב הוא שגם המלוכה בספר שמואל לא תושיע אותנו, וגם המנהיגות הזאת לא תחזיק מעמד. ונגיע לאחת משתי מסקנות, או למסקנה העצובה של אברבנאל שאין שום מנהיגות ראויה, או למסקנה קצת יותר משמחת, שאדם לא יכול לצמוך על מנהיגות. אדם בסוף צריך לקחת מנהיגות אישית. ככה סיכמנו את שירת דבורה שבוע שעבר. יש מנהיגים טובים ומנהיגים רעים. יכול להיות שבעמים אחרים יש אנשים טובים ואצלנו יש אנשים רעים. מנהיגות כזאת או אחרת, לפעמים תצליח, לפעמים לא. היא אף פעם לא תהיה תחליף לאדם שיבוא ויגיד, ככה אי אפשר ויכול להיות אחרת. אז אני רוצה לומר תודה על ההזדמנות להשתתף בשניים מהשיעורים שלכם במסע הזה בתוך המנהיגות. מקווה להצטרף אליכם אולי לפרק האחרון מחר של אורית, ולומר לכם שנפל בחלקכם מזל גדול לעשות איתה את המסע הזה לאורך ספר שופטים. מקווה להצטרף ולשמוע איתכם גם מסעות אחרים, ושיהיה יום טוב לכולם. אז תודה רבה ויום טוב.